כשאני מתעורר בבוקר, אני חושב כבר איזה סוג ביר אני רוצה לעשות. משהו עם אפרסק, משהו עם טוט, משהו עם בננה, משהו עם דלת. מה איזה בירה שאתה אוהב? יכול להיות שזה המגוון והאפשרויות להמציא דברים בבירה. אומרים שבבלגיה יש סוג בירה לכל יום בשנה. לדני שלייפסטון יש פאב ומבשלת בירה ביתית בכפר האומנים מן הוד. הוא נולד בארצות הברית והיה איש הסאונד של כמה מלהקות הרוק הבולטות בעולם, ובכלל זה הרולינג סטונס. עשיית בירה היא דבר פשוט יחסית, ורק חוקי מיסוי נוקשים מונעים מיצרני הבירה הביתית לעלות על המסלול המהיר. אני עושה בירות עם חוזק של בין 4-6 אחוז אלכוהול, כי תשמע, אין הוד, זה מקום שצריכים לעלות ולימין השמאל, לימין השמאל עד שמגיעים לאין הוד. עכשיו, ישראלי קודם כל לא כל כך יודע לשתות וגם לא כל כך יודע לנהוג, סליחה, אבל נהגים לא הכי טובים. אז אם יושבים פה, שותים איזה בירה, ואם הייתי עושה בירה חזקה במיוחד, אז היו יורדים, ישר נכנסים לצד. Music is definitely therapy. No defenses against music. Right. Cuts through the superego. Cuts through the superego, goes straight to the id. comes from the kishkes. Yeah. And beer? Beer helps. Disinhibits, allows the muse to flow. אין לי השראה כל יום כשאני בא לפה ואני נכנס למוזיאום או אני נכנס לגלריה או בדרך אני פוגש אלכס מנפח זכוכית או בוב שהוא עושה ויטראז'ים. זה מקום שפשוט חי על מוזות, ואני גם אני מקבל את זה רק מללכת פה בכפר, ואני בטוח שזה משפיע על המולקולות של המים ועל הטעם של הביר בסופו של דבר. הם לובשים בגדי אור, מאזינים למוזיקת רוק ומייצרים בדירה קטנה באשדוד בירה ביתית שנקראת הבודה הצוחק. בתחרות קודמת של בירות בוטיק, סטס פרוצ'נסקי וולדימיר גרשנוב זכו בשלושת הפרסים הראשונים. הם עלו לישראל מאוקראינה. כל הנוף, כל השילוב הזה של ירוק וחום וקצת צהוב, מאוד אוהב את זה. מה למשל אפשר להגיד רק ברוסית? כללות. זה בטוח. סטאז וחברו חולמים גם כן על פאב ומבשלה ביתית. לא כדי להתעשר, אלא כדי להפיץ את השקפת עולמם שנקראת זין בודהיזם. תיקח שתי כוסות של בירה. עושה ביחד שירס כזה, מה שיוצא, הצליל, זה הדזין. הדזין בעצם זה התמצית. זה יותר מלחיים, זה יותר משירס, זה יותר מ... הכי חשוב זה חברה טובה, מוזיקה טובה ברקע, נוחיות, שיחה קלה. כולם מרגישים בחבר'ה. הנאה מהמשקה. Do you recommend beer to the people who come to consult you as a therapist? Have I ever recommended beer? I don't think so. But you lose your license. I've treated people who drank too much beer, let's say, or too much whatever. But alcoholism, a certain percentage of the population have the tendency. So whether they are alcoholic or whether they are sexaholic or whether they are workaholics, it doesn't matter. They'll go that route. And anybody else who walks into a bar is just going to have a drink, you know, or two, and go home. Maybe go home with a new friend, who knows. בעוד שעות אחדות תתקיים בפאב העירי בצומת גלילות תחרות בהשתתפות 9 מיצרני הבירה הביתית המובילים בישראל. דני שלייפסטון שלח לתחרות בירה כהה בטעם שוקולד וקפה. כשעושים בירה בבית, אפשר להתאים אותה גם לטעם הלקוחות. זוג ישראלי נכנס לבר אצלי. ישר הגבר בא לבר והוא אומר, איזה בירות יש? אני אומר לו, יש לי את זה ואת זה ואת זה, ואני מסביר לו את הטעמים. אז הוא אומר, תביא לי ייסטי ביסטי, איזה בירה בהירה, אחורה כזאת.
ואז אני מסתכל מאחוריו, ואני אומר, ובשבילך, גברת? ישר גבר הישראלי אומר, אשתי לא שותה בירה. ואז היא אומרת, נכון, אני לא אוהבת בירה. אז נשבר לי מהתשובה הזאת. אז אני החלטתי שאני הולך לעשות בירה לכל בן אדם. והחלטתי, אחרי שטעמתי אותו פעם ראשונה, לקרוא לו Your Mama's Ale, בירה של האמא שלך, כי הייתה בזה מתיקות, קצת פחות מרירות, וככה נולד Your Mama's Ale. אני מקשיב למוזיקה אירית חצי שעה, 45 דקות. אני שם לב שאני עייף מאוד, כי פשוט יוצא שאני רוקד כל הזמן. לא חשוב מה שאני עושה, יוצא לי לרקוד, אני שוטף כלים, אני רוקד. אני מוזג בירה, אני רוקד. כמו יין, זה בדיוק כמו יין. אני מחפש כל מיני טעמים, אני מחפש איזושהי טקסטורה, איך זה מרגיש בפה, איך זה מרגיש גם בגרון. אחרי כוס בירה אחת או שתיים, גם מבקר המסעדות של הארץ מודה בטעויות. הייתי באיזשהו מסעדה בלי שמות עכשיו, וזה מסעדה עממי, ויש להם על הדלת אוכל כמו שאימא בשלה. אוקיי. אני כתבתי, האוכל היה כל כך רע, כתבתי שאם אמא שלי היה מבשלת ככה, הייתי בורח מהבית בגיל שבע. לא ידעתי, so help me God, לא ידעתי. אמא שלו, הבשלנית במטבח. אם הייתי יודע, לא הייתי כותב את זה ככה. מאז הבן אדם הזה לא מדבר איתי. אנחנו נשארים בפריפריות, והולכים למקום קטן ופסטורלי בעין הוד, שנקרא ארט בר, ולדני שלייפסטון. רגע לנשום. תתפכחו, תתאוששו.